מה קורה אנשים, ברוכים הבאים לעוד פרק של אאוטלט, מקווה שתהנו, ביי. עכשיו שאני די בטוח... מה? באמת, לא חבל על האצבעות האלו שאיבדתי? כאילו, הם יכלו לשמש למטרה טובה. אוקיי, זה לא מה שרציתי. הלו? אני די בטוח שיש פה מישהו, אני פשוט די בטוח שהוא גם לא רואה אותי. פיץ'. וואו! אני לא עומד בזה יותר. הייתי פה, לא? שמעתי פה מישהו הולך. אולי זה אני? לא, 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 לא. מה זה? בטרי! מה עשיתי? מאוד חכם מצידי. מאוד מאוד חכם מצידי. באמת חכם מצידי. אני צריך לתת לי צלה של כמה חכם מצידי. עכשיו אין לי בטריות בכלל. ומה אני אעשה בלי בטריות? כלום. ימשיך כאילו עד מחר. אוקיי, אם אני אלך ממש ממש בשקט ואני אסגור את הדלת, לא, אל תפגע בי, אל תפגע בי, אני חסר ישע, אני יש לי ילדים. מה? יש פה קופסה! קופסה! תצילי אותי. לא עושה כלום. שומע פה קולות מוזרים. וואן. תפגע בי, אל תפגע בי. כל מה שאני מבקש, שלא תבוא עכשיו. פאק יו! פאק יו! פאק יו! פאק יו! You don't like me, I don't like you, bitch. I don't like you. I don't like you! וואו. מותח, מותח, אני חייב להגיד. אין איזה שידך להיפטר ממנו? באמת, תנו לי איזה סכין, תנו לי איזה משהו חד. שאני שכרה יכול לדחוף לו בגרון. אוקיי. אני ממש מתחיל להיות פרנואיד במשחק הזה. גם הקולות שאני עושה, הם פחות או יותר דומים לקולות שאני הייתי עושה. אדוני... אני רק מנסה לעבור, באתי לקחת משהו ולעזוב, אני לא באתי להטריד אותך ביותר מדי דברים. אבל איך הוא פורץ לדלת? בוא נה, הבן אדם הזה חזק רצח. ואז היה לי חצי מהשרירים שיש לו וחצי מהשיער.
אוקיי. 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 אני בסדר. אני רגוע. לא יקרה לי שום דבר. לפחות אני מקווה שלא יקרה לי שום דבר. מה זה הקולות האלו? אני מפחד. לא רוצה, אני לא יוצא. נו באמת, אני חייב לצאת. איפה אני מסיק את הזה השני? מה איתכם, אבל אין לי בטריה. אל תבוא אליי בריצה עכשיו. אוקיי. חבר'ה, אין לי בטריה. יש לי בטריה? אוקיי, אחד. הייתי פה. עוד פעם אני צריך ללכת לפה? יצאתי דפוק. לא, אני לא פה, אני לא פה! You don't see me! אני לא פה, הנה תיקח אותו, הוא שמה, מוכן, בשבילך. עם מכנסיים עוד. מה אתה רוצה ממני, הכלב? מה? למה אתה מגיע לפה בריצה? למה אתה עושה לי חיים קשים? די בטוח ש... אני... אין לי מושג לאן אני מתקדם. אני יודע שפה... מה אתם אומרים? לעשות את זה? בריצה? יאללה! לא, לא. אולי אני... טוב, אני צריך ללכת לשם. לעשות תיקוף איפה שאני... אוקיי, התחבות פעם אחרונה. פעם אחרונה! אני מבטיח פעם אחרונה! ואני רץ! אני שומע אותו רץ! הוא מנס... לא, לא, לא. לא! תשמעו, זה משחק ממש ממש מפחיד. ממש ממש מפחיד, זה לא מספיק לראות אותי מפחד כמו איזה פוסי. אשכרה לראות את המשחק הזה בפעולה. לשמוע אותו עם אוזניות, זה חוויה מעולם אחר. יולו! סתם. פאק יו ביץ'! וואו! What the fuck? לא! I'm just a little boy! מה אתה עושה? זהו. BATTERIES! אוקיי, איפה החלקיק הזה שאנחנו מחפשים? החלקיק האלוהי. הופה! איזה חלקיק אלוהי, מאוד הגיוני. יואו! אני לא יכול!
חבר'ה, הלב שלי עומד בזה. מה זה? יודע, אני יודע, צריך להחליף בטריה. ממש הבטריה פה לא יכולה להתמלות. אוקיי. וואו, ממש שבר את הדלת, חושב. בחורצ'יק, אני רק רוצה ללכת. אני מבקש. לא באתי לשום דבר אחר. לא באתי לדבר איתך. לא באתי להיות אפילו חבר שלך, אבל באתי רק להגיד לך. אוי, זה נחמד. יש לו משהו מתחת. אוקיי, תרוץ, תרוץ, אבל אל תראה אותי. בוא'נה, הבן סונה הזה. בטרי! יולו! יאללה. יאללה. שלוש! איפה אני מוצא את השלישי? אני לא יכול למצוא אחד. לא, מצאתי שתיים, אבל עדיין, אני לא... המתח הזה הורג אותי. הלו? תתעזרו איתי בסבלנות, חבר'ה. אני מאוד מפחד מהמשחק הזה. מאוד מפחד מהמשחק הזה. אוקיי. סאונד פה לא מפחיד בכלל. אם הוא בא מאחוריי, אני מפסיק לשחק ברגע זה ולנצח. בכל משחקים. אוקיי. אה, פאק יו! נאו. לא יודע מה זה עזר, אבל בסדר. מה אתה גונח? מה אתה קולות האלו? אוקיי. מישהו רוצה לשחק במקומי? אני לא מרגיש בנוח מתחת למיטות האלו. אני באמת אומר לכם. יש לי הרגשה... מה זה? בבקשה תגיד לי שזה לא חלק מאיזה בן אדם. ואם כן, אז תגיד לי שזה החלק האכיל. אני די רעב. לא, באמת אני די רעב. פשוט לא יודע אם זה מעלה לי תאבון או גורם לי בחילה. אוקיי, אני מת להרוג את הבן אדם הזה. מה זה? מה זה? אל תעשה לי כלום! אומייגאד. אוקיי, פה לא הייתי. אומייגאד. היי. לא. לא. ביץ'. ביץ' got slapped.
מדפקה! מה זה? הכל בסדר פה. הכל בסדר. אני צריכה להיות למטה, אני מניח. זה לא מצחיק מה שקורה פה. מה זה היה? אני ראיתי משהו או שאני מדמיין? או! אוקיי. וואו. איזי פייזה. אוקיי, המוזיקה פה משתנה. גם הרקע של המסך משתנה. בטריז! אני אוהב את הבטריות. זה החלק הכי סקסי שיש בכל השלב הזה. היי! אני לא יודע, הוא בן אדם טוב? לא נראה לי שהוא בן אדם טוב כל כך, אז לא נראה לי שאני אתקרב אליו בכלל. אבל אין לי ברירה. רגע, איפה ה... מישהו מפליץ פה? מה זה? נשמע ככה. לא שאני שופט, כן? כל אחד עם הבעיות שלו. אוקיי, יש פה מעבר, אז אני מניח ש... אוקיי, המוזיקה פה משתנה. לא. אתה לא רואה אותי, הכל בסדר. הכל בסדר. אני לא נמצא... למעשה אני לא קיים אפילו. נראה לי שקצת הרעשתי. למה הוא חייב לטרוק את הדלת? למה אי אפשר פשוט לפתוח דלתות חלש כזה, כמו בספלינטר סל או משהו כזה? לא. אתה לא עושה לי את זה. היה לי מספיק קפיצות קודם, ויש לי בטריז! יופי. לא. ברור שלא, אתם יודעים למה. הם רוצים שאתם תעברו ליד... הכל בסדר, גבר. אוקיי. אוקיי, נראה כאילו עבר עליך, הכל בסדר. הייתי פה, נכון? אני לא טועה. הנה! third floor. אתם מציינים שאני עכשיו צריך לעלות לקומה השלישית? איפה הוא נעלם? לא! לא! לא, לא, me and you love each other, no. La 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 la. אוקיי, אני מניח שזה לא! מה? חיכית לי גילו? איזה נחמד מצדך. Thank you very much. לא עליתי למקום הנכון. לא. יופי. יו. יואו, נוראי ביותר, תאמינו לי. אוקיי, יש את הקפיצה הזאתי. פייל, ביץ'. באמת, אני הייתי צריך לעשות את הקפיצה הזאתי כמו שהיא הייתה. בוא אני לפקפק במנם... לא משנה. כואב! מחזור ש... סתם. יש פה באמת מחזור. Follow the blood. למי יש מחזור? תודה אנשים שצפיתם בפרק הזה של Outlast, מקווה שנהנתם. תנו לייק ותעשו סאבסקרייב לערוץ, כי זה מאוד חשוב לי, ו...
בכל מקרה, מקווה שנהנתם אתמול מהלייב. כל שבוע אנחנו נעשה לייב כזה גדול עם כמה חברים וזה, יהיה צחוקים, יהיה כיף. מי שלא ראה, אני יכול לעלות את זה ליוטיוב. זה תלוי בכם, תרשמו בתגובות למטה. אני ארוך את זה קצת וזה, שיהיה מתאים ונחמד. כל הקטעים המעניינים לפחות. בכל מקרה, תודה רבה. ונתראה בפרק הבא של האוטלס, או כל פרק שיבוא. ביי, להתראות. נדבר על הדיאלוג, מאוד מושקעים, וגם אם אתם לא שמתם לב, טקסטים ברמת משחק של הוליו, נכון, וכל הכנופיות שם שקרה מדובבים על ידי אנשי כנופיות אמיתיים שרוקסטאר, גם גנבו לרוקסטאר לכל הכסף.